בסך הכל, כן. אריה, אפשר לומר שיחסית לחששות שבוודאי לא היו בלתי מוצדקים לכך שערביי ישראל וגם ערביי מזרח ירושלים הצטרפו אחר 7 באוקטובר לעשות פה אירועי דמים דומים לשומר החומות, בסך הכל ניתן לומר שהאוכלוסייה של ערביי מזרח ירושלים מפגינה איפוק עד עכשיו. ואני אסביר לך למה. כן. עכשיו אני אגיד לך את הסוד הכמוס הזה. בבקשה. בחמישה ימים לאחר 7 באוקטובר, במשך שבוע, משטרת ישראל שינתה פה דיסקט והרגה פה 5 מחבלים. אף אחד לא דיבר על זה. כל מי שהרים אבן, כל מי שירה זיקוק, כל מי שזרק בקבוק תבערה, קיבל כדור פה, לא בבטן ולא ברגל. והמסר הזה עבר מהר מאוד לכל האוכלוסייה במזרח ירושלים. ועל רקע זה, ואני מצדיע למשטרה איך שהיא פעלה, היא הראתה נחישות וחיסלה את המחבלים. וככה קרה שהיה פה שקט ועד היום שקט.